שלום. אז ככה אתה רוצה להיפטר מאיתנו? בלי להגיד שלום? אולי קודם תסביר לי מה קורה כאן? למה אתה רוצה למחוק אותי? למה אתה רוצה למחוק את כולנו? כי נמאס לי מכל הגברים האלה. זה לא יקדם אותי בשום דבר בחיים. אז זה לא חשוב בכלל. ועכשיו תעוף מפה בשביל שאני אוכל למחוק את כל הגברים האלה. אוהו, חוצפן קטן. אני אראה לך משהו שאולי ישנה את דעתך. אני חושב שאולי כדאי שנתחיל מההתחלה. אז הכל התחיל מהציור הזה, אה? כן, זה הציור הראשון שלי. כבר אז ידעתי שאני יודע לצייר. כן, וכבר אז ידעת שאתה צנוע וענב. מה, לא רואים? תראה איזה ציורים ציירת. אבל חכה, מפה זה רק משתפר. וואו, כבר כמעט ששכחתי מהקומיקס הזה. איך אתה יכול לשכוח את הדבר הזה? זה היה רב קריאה. אתה שונא את הדברים האלה כמו שאני בצבע ורוד. בוא אני אראה לך עוד כמה דברים. הנה פרייסון, העיפרון הקולי בולי ביותר בעולם. וזה עוד לא הכל. ואני, אתה זוכר איך אני נוצרתי? איך כל החברים שלו נוצרו? כן, צ'יימום, חופש גדול, שתיים בלילה. זה היה רק ציור, אחר כך זה היה קומיקס. וזה המשיך להתפתח. היי, היי, קפטן דרור, מה זה הדבר הענקי הזה? ואז לא איחר לבוא הסרט. ספר קסום, ספר נפלא, סע אותי אל עולם התורה. הסוף. כן, כן, אכן הגעתי באבק הכוכבים. שכחתי עוד מישהו? כן, את פואחטה. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה מפואחטה. אבל חוץ מזה, בוא נסתכל גם על כל שאר התחביבים שלך. מבין שעשית לא מעט, אה חביבי? אני מניח שכן. איך אתה מעז לומר אני מניח שכן? תסתכל מסביב. אתה יצרת העולם. נכון, אנחנו רק דמויות מצוירות, אבל גם אנחנו חיים. אז אתה עדיין רוצה למחוק אותנו? אז אתה עדיין רוצה למחוק אותנו? מחוק אותנו? מחוק אותנו?